תחומים. זה מה תחומים. חבר'ה, זה סייקלים. רגע, עכשיו ככה. עכשיו גז. סליחה, מה לעשות? אני אלך להתחיל לגולי הזה. עלה לי לראש. זה עובר רגע. 3, 4 ו... היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. יד ככה. עם הידיים. כבר זה לא ככה, מנה? חברים, מה קרה? למה לקחת? אתה מקים אותם? לא, אני מול הפנים. יאללה, 050-87. אם יצא שעות קודם כל רגע, 7 אני יכולה לחזור לך אחר כך? זה כיף המשל. די, לא.